שלום, תודה שבאתם. בשביל זה חצי שעה לספר לכם מה משהו ראשי שלי. הכיוון הוא לקחת את זה ל-high level. אני אנסה לרוץ את הכל ככה די חלק, אבל ברגע שמי שאת שאלת או משהו, אז אני אשאיר את זה לחלק האחרון, כבר שנסיים את הכל ככה. על מה ההרצאה? אנחנו הולכים לדבר קצת על אוטומציה לכלי תקיפה, או למה שנקרא offensive cyber, לאו דווקא כלי תקיפה, בכלל לכל הדומיין הזה. אנחנו הולכים לעשות איזושהי שיחה גבוהה יותר שמדברת על ארכיטקטורה, איך אני מאמין שאפשר לעשות את זה. שבעצם הארכיטקטורה כולה נשענת על דבר אחד, וזה על כלים שהם קוד פתוח. אחד ה-basic restraints של הפרויקט הזה היה שלא יהיה בו שום דבר שהוא סגור, ומתוקף זה בעצם נשען על מה שקיים, על מה שכבר אנשים אחרים עשו, תכף נדבר עליי למה להתחיל. כמה מילים עליי, שמי ליאור ברש, אני נמצא בתחום של טכנולוגיה וסקיורטי משהו 16 שנים. קוד פתוח זה בעיקר הדבר שאני הכי נהנה לעשות או להתעסק איתו, ומה שאני עושה כביזנס זה לתת שירות, ייעוץ והדרכות בדומיינים האלה של סקיורטי. אז ככה, ג'אמפין, דבר ראשון שקרה זה לפני משהו כמו 6 שנים, אני עושה איזשהו מבדק אצל הכוח, וההבנה הזאת היא שבעצם לא משנה מה יקרה, בסופו של דבר תמיד אפשר להיכנס למערכת ותמיד אפשר לחדור אותה, מתיישבת ככה טוב, ואני אומר, אוקיי, אבל צריך לעשות עם זה משהו, זה לא... אנחנו באיזשהו losing ground כזה עם העולם של דיפנס, כן? עושים מלא מערכות, מאוד יקרות, מאוד מתקדמות, בסופו של דבר בא איזה מישהו מוצא איזה נקודה אחת קטנה, נכנס למערכת, וכל מה שעשינו לא ממש מחזיק מים. והרבה פעמים גם כשאנחנו סוגרים את רוב הדברים שאנחנו מאמינים שקיימים בחוץ, זאת אומרת אנחנו יודעים מה עוד נמצא שם, כן? כל העולם של זירו דייז והמערכות והכלים והטכניקות שהם חדשים. אז היה צריך לקחת את הדבר הזה שהוא ריאקטיבי מאוד, ולהפוך אותו לסביבה או להתנהגות שהיא ממש אקטיבית. אבל ליצור את המצב שבו אנחנו שולטים במרחב הזה, כן? אם יש איזה בלנס כזה, הגנה והתקפה. אז ליצור את המצב שבו אנחנו שולטים במרחב הזה, ואנחנו יכולים לדעת מה קורה שם. אם אפשר יותר טוב ממי שמנסה לתקוף אותנו, תמיד יש איזשהו אזור חפיפה, כן, של מישהו שעכשיו אומר שאנחנו לא חשבנו, אבל כדאי לחסות את המסה הקריטית ולא לסגור 100% הרמטית. אז לפני שאני יוצא למסע, הדבר שאני הכי נהנה לעשות זה להרוס את התיק ולהכין עצמי רשימה לפני שאני עושה תיק של מה בדיוק צריך להיות בתיק הזה. והרשימה הזאת התחילה להיבנות והיא גדלה להיות 53 אסטרטגיות של טכניקות שונות להתקפה או למחקר ו-283 כלים שבעצם מגבים את האסטרטגיות האלה, שבעזרתם אפשר לממש את האסטרטגיות האלה למשהו שהוא קונקרטי ומעשי. המזגן עובד? לא, זה בסדר, אני מבין לי בעצם. עובד ומורגז זה שני דברים שלנו. כן. אז ברגע שעשיתי איזושהי רשימה כזאת של מה בעצם הטכניקות ואיך אפשר אולי לממש אותן לכדי משהו אופרטיבי, חילקתי את זה בעצם לכמה תהליכים, לחמישה שלבים שכאלה מיילסטון שאני רוצה להגיע אליהם, שאיתם אני מאמין שאפשר להגיע למערכת כזאת שהיא עובדת לי אופרטיבי. In our lifetime, זה לא איזה משהו שהוא רחוק. אני אנסה עכשיו לעבור על כל אחד מהם ולהדגיש טיפה את ה... משמעות, מה כל אחד בעצם, איזה מימדים כל אחד מהשלבים האלה מכסה, ובסופו של דבר הדבר הזה אמור להסתגר למערכת אחת שהיא שלמה. אז הדבר הראשון שחשבתי זה שאני צריך בעצם איזה שהם אסטרטגיות מחשבה, כן? כי מישהו, אם אתם מתעסקים ככה, לא משנה במה, אבל אם אתם מתעסקים בהגנה ובטיפה, אז אתם בעצם, אחרי שהם נכנסים למערכת ועושים איזושהי פעולה, יש לכם איזשהו רעיון, כן? הגעתם למקום, אתם שואלים את עצמם, טוב, אז מה אני יכול לעשות עכשיו, מה הכי אפקטיבי? ואחרי שקיבלתם על זה תשובה, יש לכם איזושהי שאלה בראש שאומרת, טוב, איך אני הולך לעשות את הדבר הזה? סליחה, וברגע שקיבלתם את התשובה לזה, אתם שואלים את עצמם, אז עכשיו, איך אפשר לעשות את הדבר הזה הכי טוב? כן? ואז הדבר הראשון שאמרתי שאני צריך להגיע אליו, זה בעצם להגיע למצב שיש לי מעין behavioral flows, כאלה, מעין מצבים התנהגות, מודלים התנהגותיים, של איך בעצם אנחנו ניגשים לחקור/לתקוף מערכת. מתוך השאלה הזאת יעלו שני דומיינים, דומיין אחד שהוא סטטי ודומיין אחד שהוא דינמי. הדומיין הסטטי הוא נורא פשוט, הוא נורא עץ כזה, כן, נורא סטרקטורלי. אם, אז, אם, אז, אם, אז, החלטות בינאריות נורא פשוטות, זה כן, זה לא וזהו.
אבל זה לא תמיד נשען ככה, בפרט לא בדומיין שאנחנו מתעסקים בו. ואז בדומיין הזה אנחנו עוברים לשאלות שהן מבוססות משקל. כלומר, אנחנו יושבים על איזושהי שאלה, ואומרים, טוב, יש לנו ארבע אפשרויות, אף אחד לא באמת יותר טובה מהשנייה, כל אחת היא ולידית וכל אחד יש לה ערך, אנחנו צריכים להחליט באיזה דרך אנחנו בוחרים. ואז אנחנו צריכים משהו שהוא קצת יותר דינמי, שהוא יותר פרוצדורלי כזה ומורכב, שאפשר לנו לזוז בין סוגים שונים של החלטות ולתת להם משקלים שונים. אז זה הדבר הראשון שהיה צריך לעשות, זה לבוא ולהגדיר את מערך ההתנהגויות האלה. ברגע שמערך ההתנהגויות האלה קיים, ואפשר לבוא ולחשוב על מערכת, כן, בצורה אסטרטגית, אז עכשיו אנחנו צריכים לבוא ולשאול את עצמנו מה ה-data formats, מה סוגי המידע שאנחנו מנהלים בתוך המערכת הזאת. וכשאני מדבר על סוגי המידע שמנהלים, זה לאו דווקא מה שעובר בתוך המערכת, כן, בין קומפוננטה לקומפוננטה, אלא איזה סוגי מידע המערכת מקבלת ואיזה סוגי מידע המערכת מוציאה כמערכת ברמה שהיא יותר high-leveling. ואנחנו מדברים על מערכת התקפית, זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות מסוגלים להגיד למערכת, תקשיבי, זיהית מצב, תבצעי התקפה מסוג מסוים, אם לא הצלח, תלכי לכיוון אחר, ואם כן הצלח, תלכי לכיוון אחר. זאת אומרת, כל הזמן אנחנו בעצם משחקים על איזשהו מרחב שהוא נורא דינמי. ואז הדבר הראשון שהתחלתי לעשות זה לבנות פלוטצ'ארטס כאלה, מעין נציב שבאים ואומרים, אוקיי, אני מגיע לסביבה, אני מתחיל לעשות ככה ואז אחרת, ובעצם איך אני מתקדם בתוך המערכת. זה מהר מאוד הגיע לאיזשהו דדן, זה כיסה הרבה דומה, זה כיסה חלק מעניין, כלומר, זה כן נתן תשובה לאיזושהי התחלה של מערכת, אבל זה לא היה מספיק. אבל מה שהיה צריך לעשות זה בעצם לתת לזה איזשהו, יש דומיין של attack graphs, מכירים? לא, אני אגיד במילה. אז attack graph זה בעצם כמו לקחת איזשהו flowchart כזה, כמו איזשהו עץ, רק שהוא יותר רב מימדי. כן? ואז attack graph בא ואומר, אם מצאת, אם הגעת למערכת, זיהית אותה, נתת לה מאפיינים, איך מהמאפיינים האלו אתה עכשיו מחליט איזה פעולה אתה לוקח. ואתה כף זה גם משהו שהוא ויזואלי, אבל מצד שני הוא כתוב טקסטואלי, כן, בשביל המערכת שלנו. אז אתה כף סלם מתארים תהליך של תוקף מהרגע שהוא מגיע למערכת ועוד לא יודע בכלל מה יש מולו, כן? ועד הרגע שהוא סיים את האקספלויטיישן, הוא בתוך המערכת ועכשיו נכנס לאיזשהו סטרס מוד ורוצה להישאר לפני. אתה כף זה עדיין לא לגמרי מספיק, כי כשאנחנו מתקשרים בינינו מידע שהוא חדש, אתה כף זה יכול להיות כלי נפלא למידע שהוא יחסית מוכר, ויושב לנו טוב, כלומר הוא נורא מסודר ומובנה לנו בראש. אבל אם עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם מישהו ולהגיד לו, תקשיב, גיליתי משהו מעניין ומשהו חדש, לרוב אתה כף לא יכול לחסות את זה, או יהיה לו קשה לחסות את זה, אנחנו צריכים שם שפה שהיא קצת יותר חופשית. והדרך היחידה שלנו היום לעשות את זה, זה לתקשר בשפה שלנו, כן? עצם זה שיש לנו ביטוי של כאילו, או כמו, זה בעצם משהו שאנחנו יכולים לתרגם רק בינינו, בין אחד לשני, אנחנו לא יכולים לתרגם את זה מחשבית, אז אנחנו גם רוצים להיות מסוגלים לעבוד עם המערכת, אותה מסוגלת לקבל אינפוט שהוא שפת אדם ולהתמודד איתו. שעכשיו יש יחס הפוך בין שני פרמטרים של שלושת האפשרויות האלו. אחד זה המורכבות, כן, של כמה קל או קשה לכתוב או לתאר את זה, והדבר השני זה מה העומק והמורכבות של היחסים שאנחנו יכולים לקבל מתוך כל ייצור כזה. אז באופן די, לפחות זה נראה לי די ברור, פלוטצ'ארטס ייתנו לנו את הדרך הכי קלה לכתוב ולייצג משהו, מצד שני, הרמת יחסים בין האובייקטים בתוך הפלואו הזה שואפת לאפס, היא נורא נמוכה, כן? מצד שני, שפת אדם מחזיקה רמת יחסים נורא גבוהה, ורמת היחסים הזו נורא קשה לתאר אותה. אז יש לנו איזשהו תהליך, ולתוך התהליך הזה יש עכשיו סוגי המידע שאפשר להעביר, וברגע שיש את סוגי המידע שאפשר להעביר, השאלה הבאה שלו לראש זה בסדר, אז איך מייצגים את היחידות מידע האלה? כי בעצם יחידות המידע האלה הן נעות ממשהו נורא קטן ויסודי, אם זה סוקט, או אם זה כתובת, או אם זה שם של מערכת, או אם זה סרוויס של מערכת, עד לדברים שהם קצת יותר רחבים, כמו מה המשמעות של מערכת, כן? זאת אומרת, אם מצאתי שיש לי מערכת הפעלה מסוימת מאחורי פרוטייפים מסוימת, מה המשמעות? כלומר, לכם זה נורא ברור, כן? זה טריוויאלי, בסדר, המשמעות של מערכת הפעלה זה המערכת ששרצה שם על הגרסה שלה, על היכולות שלה, על הבאגים שלה, על שיטת העבודה של הפייסטראקט של לא משנה מה. מצד המחשב, כשאתם אומרים למערכת הפעלה, הוא די בור, כלומר, אין לו שום משמעות. אתה צריך ליצור עכשיו המון תוכן, כן? וצריך לדעת לייצג את האובייקט הזה באיזושהי צורה שהיא מצד אחד מספיק ברורה כדי שהיא תהיה חד ערכי, מצד שני, היא צריכה להכיל משהו שהוא כזה אמורפי, כן? היא צריכה להכיל איזשהו מטה דאטה שנותן לנו את היכולת להתייחס, לייצר יחסים בין האובייקטים האלה. אז גם כאן נכנסו שני סוגים של Data Representation, זה הראשון, זה היה הגדרות,
והשני זה היה בעצם properties, וזה כמו להסתכל על על הפיילוד וההדר או על הדאטה והמטה דאטה שלו. יופי, אז יש לי עכשיו ככה, יש לי איזושהי אסטרטגיה שאני יכול להגיד, אוקיי, אני חושב שאני יכול להגיד למחשב, למערכת שלי, כשאת ניגשת לבצע תהליך התקפה, את מתחילה בנקודה מסוימת, את עוברת רצף של אירועים, ברצף האירועים האלה תגלי סוגים שונים של מידע, תייצגי אותם באופן הזה, הקשרים בין סוגי המידע השונים נראים בצורה מסוימת, ועכשיו, כדי להעמיק את עניין הקשרים, שזה בעצם הערך הגבוה שיש לנו בשונה מ... זאת אומרת, יש היום המון מערכות שעושות vulnerability scanning, ויש גם מערכות שמנסות לעשות ככה fully automated penetration testing, כן? ממש אתם יכולים מרמת הסריקה עד רמת ה-exploitation ברמה של 5 קליקים, אבל הניתוח של המידע והערך שאנחנו נותנים לכל סוגי המידע שאנחנו מקבלים הוא נורא נמוך. אז כאן אנחנו צריכים להיכנס להגדרה של מערכות יחסים, וההגדרה הזו צריכה להיות די עמוקה. עכשיו, 3 סוגים של מערכות יחסים, או 3 מימדים של מערכות יחסים שלהם המערכת מתייחסת. הממד הראשון זה סוג החיבור, כן? סוג הקשר שיש בין האובייקטים, ולמשל סוג קשר יכול להיות או ישיר או עקיף. אם מערכת מחוברת, כן, directly connected, אחת לשנייה, אם אנחנו מדברים על שכבות אז כזה layer 2, או אם זה מנותף דרך סביבות שונות, ואז הוא לא לגמרי, הוא topology יותר related, אבל הוא לא לגמרי מחובר אחד לשני. מה הממדים של המידע שדיברתי קודם, למשל במערכות הפעלה, איזה ממדים יש לאובייקט הזה? אז דבר ראשון זה לבוא ולהגדיר מה כל אובייקט ומה סוג הקשרים שלו לכל המערכות האחרות ולכל סוגי המזהים האחרים בתוך המערכת. ברגע שיש לנו איזשהו קשר כזה, איזשהו מודל לוגי שמסביר לנו מה היחסים בין כל האובייקטים, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד בסדר, אז מה רמת הקרבה, כן? כלומר, האם זה אבא ובן, או האם זה בן דוד או בן דוד רחוק או ככה מישהו מהשכונה. וזה גם חשוב לנו שאנחנו רוצים להחליט על מה אנחנו רוצים, לאיזה כיוון אנחנו רוצים לממש את ההתקפה שלנו, ובפרט כשאנחנו מדברים ליטרלי, כן, כשאנחנו כבר בתוך הארגון, נמצאנו לחדור לתוך מערכת ואנחנו רוצים להתפשט פנימה, אז יש לזה משמעות נורא נורא גבוהה. הדבר האחרון זה משקל של קשר. זאת אומרת, גם אם יצרתי קשר, אחד הקשרים הטריוויאליים בסוקט למשל זה כתובת IP ופורט, כן? אז עכשיו, זה נכון שהקשר הוא ישיר, אבל מה המשקל שלו מבחינת מערכת שצריכה לנתח עכשיו התנהגות? אז אם תשאלו את עצמכם ברמה נורא גבוהה מה הקשר, מה המשקל של הקשר הזה בזה שהוא יעיד או יעזור לכם לקבל החלטה על איזה סוג תקיפה למנה, אז הקשר, המשקל הוא נורא גבוה, כן? אבל אם אתם רוצים לשאול בעצם מה הקשר הגיאוגרפי בין כתובת IP ופורט, נורא נמוך. אנחנו רוצים לתת איזשהו משקל לכל הסוגי הקשרים השונים שאנחנו נתקלים בהם. וזה פחות או יותר מה שאנחנו צריכים ככה לעשות כדי להגיע למצב שיש לנו מערכת שהיא מערכת שיכולה לקחת מאינפוט בסיסי של איזה סביבה היא מחוברת אליה עד רמה שיכולה להיכנס לתהליכי אקספלויטיישן מלאים ופריסה ליטרלית בתוך המערכת. That being said, איך בונים את המערכת הזאת? האם עכשיו בונים את המערכת הזאת עם סקרץ', יושבים וכותבים את הכל מההתחלה, או מהצד השני לגמרי הם עושים fully integrated, כזה לוקחים רק את כל הכלים שיש בעולם, מחברים אותם ביחד, אומרים יש לנו פה את כל היכולות, אז למה צריך לכתוב את זה? או שעובדים על איזושהי גישת ביניים, כן, עולם של DevOps שמדבר על לקחת איזשהו כלי ולעשות את ההתאמות. ופחות או יותר בסביבה הזו, מהשאלה הזו יצא איזושהי ארכיטקטורה, והארכיטקטורה הזו היא בעצם איזשהו mix and match להכין, לבנות את המערכת, זה סוג של DevOps, אבל זה איזשהו mix and match של להכין את המערכת מסקרץ' ובין לקחת את כל הכלים המוכנים. אז מה הארכיטקטורה שאנחנו צריכים? אנחנו רוצים איזושהי מערכת שעושה את הדבר הזה. דבר ראשון שאנחנו צריכים זה איזשהו פרונט-אנד. מה שנבחר בתור התחלה זה ללכת על סביבת ווב, אנחנו צריכים איזשהו פרונט-אנד ובק-אנד כדי מצד אחד להעניק ללקוח או למשתמש איזושהי חוויה של יכולת עבודה מול המערכת ולקבל את הארטו בחזרה. מצד שני אנחנו צריכים איזושהי יכולת לעבוד אחורה. אז פרונט-אנד ובק-אנד של ווב זה די קלאסי ודי סטנדרטי, תכף נבחר בדיוק גם איזה כלים לעבוד, אבל זה די ברור מה אנחנו רוצים לעשות שם. ברגע שהמידע מגיע מצד המשתמש או מצד המערכת, הוא צריך להגיע לאיזושהי סביבת ניהול. הסביבת ניהול הזו היא סביבת אורקסטריישן, שמה שהיא עושה היא צריכה להחליט בין שני מצבים. או שמידע הולך לנהל או להשפיע על המערכת עצמה, או שהמידע הולך להשפיע על המשתמש, על העבודה מול הלקוח.
וברגע שזה מוחלט, יש לנו שני סביבות ניהול שונות. מידע שהולך לנהל את המערכת, הולך לעשות אם זה אפדייטים לכלים, או אם זה עדכון חוקים, או אם זה עדכון נתונים משתמש, ואם מדובר על מידע שהולך להיות רלוונטי כלפי הלקוח, לצורך העניין מסריקות שעושים עליו, אז המידע הזה נרשם איפשהו, באיזשהו שדה נתונים, ומשם הוא עובר לעבודה בשני אזורים שונים. אזור אחד זה אזור של מחקר, והאזור של המחקר בעצם אחראי על לקחת את המידע ולקבל החלטות. זאת אומרת, עשיתי איזושהי סריקה, גיליתי שהרשת משתמשת באיזשהו סיגמנט מסוים, וגיליתי שבתוך הסיגמנט הזה יש לי X כלים עם גרסאות מסוימות, ועכשיו אני צריך לקבל החלטה מה הצעד הבא שלי. כלומר, מהרגע שקיבלתי את החיבור שלי לתוך המערכת, אם זה Cloud אז דרך API, אם זה פיזי אז דרך קבל או whatever, אני צריך עכשיו לקבל תהליך של החלטות, וזה סביבת הריסרצ' שלי עושה, וסביבת הריסרצ' בעצם צריכה לקבל כל הזמן את ההחלטה מה הצעד הבא שהיא עושה. בזיהוי המערכת, בהתקפה של המערכת או במחקר. הסביבה השנייה זה סביבה של כלים. כשהסביבה של כלים היא בעצם סביבה נקייה. זאת אומרת, כדי לא להתמודד עם נושאי רישוי של אינטגרציה של כלים לתוך מערכת, זה סביבה נקייה שמחזיקה מגוון רחב של כלים, שאיתם אני מממש את כל הפעולות שסביבת המחקר עושה. עכשיו הארכיטקטורה עצמה. אז הדבר הראשון שעלה, ברגע שמדובר על סקייל שהוא גדול, זה להיכנס לאיזושהי סביבה שהיא שרידה, וכיוון שמדובר על ממשק וובי כלפי המשתמש, אז HA Proxy היה הראשון שעלה בתור הפרונט-אנד שנותן לנו גם את השרידות וגם איזושהי רמה מסוימת של יציבות ויכולות פרסום פנימי החוצה. בצד הפרונט-אנד של הווב של המשתמשים, הסביבה נבנית על Engines ועם פייבי בתור הגוי של המערכת. אבל לא כל המערכת היא וובית 100%, חלק ממנו הוא גם בגוי, ואז בשביל זה יש שם פייבי. ובצד הבקן יש פייטון וג'אנגו. המידע הזה שמגיע מהם צריך להיכנס לסביבה שתנהל כמויות נורא גדולות של מערכים או של כלים. והכמויות של הגדולות האלה של הכלים בעצם נשענות על סביבה שמנהלת דוקר. והסביבה דוקר שנבחרה במקרה הזה זה רנצ'ר אוס. רנצ'ר אוס זה סביבה נורא מעניינת של דוקרים, והם לקחו את הרעיון של דוקר כזה צעד אחד קדימה, והם אמרו לא רק שאנחנו מערכת הפעלה, הם נורא רזים, הם 20-30 מגה כל מערכת הפעלה, לא רק שאנחנו לוקחים את הקונספט של דוקר וניתן לכם להשתמש בו, אלא אנחנו גם מאמצים אותו פנימה הביתה, ואז בתוך ה-20 מגה האלה יש לך את הקרנל שיושב על הברזל, אבל כל הסיסטם לבל פונקשנליטי של הלינוקס הזה יושב את עצמה בתוך דוקר, זאת אומרת שסביבת הניהול והטיפול שזה היא גם נורא קלה. אז רואים שרואה את הסביבה שמנהלת את הדברים האלו, אבל אמרתי שכשהמידע מגיע לתוך המערכת צריך להחליט מה אפשר לעשות איתו, זאת אומרת צריך לקבל איזושהי רמה של החלטה. רמה אחת של החלטה זה לכתוב את הכלים באופן ידני, ובשביל זה יש כאן, וזה משהו שנעשה. מצד שני יש הרבה מערכות, יש כמה מערכות, לא הרבה, יש את 5-6 מערכות מובילות. מצד שני שזה 5-6 מערכות מובילות שהן בעצם מערכות חוקים. זאת אומרת, לצורך העניין, זה בא ככה מעולם של DevOps ושל אינטגרציה של מערכות. תחשבו שיש לכם סביבה שאתם רוצים שאתם מנטרים אותה, שיש איזושהי מערכת ניטור, מערכת הניטור זיהתה שיש לכם דיסק שהולך להתמלא, ואתם רוצים עכשיו להריץ איזושהי פקודה על אותו שרת באופן אוטומטי כדי לעשות איזה פרץ' כזה ולהעיף חלק מהמידע, חלק מהלוגים. כן? אז יש כלי שנקרא סטאקסטור. סטאקסטור, מה שהוא עושה זה בדיוק זה, זה מערכת של בניית חוקים, יש לה ממשקים לכל מיני סוגים של מערכות, אבל באופן עקרוני בבסיסה יודעת לפתוח של לכל מקום שתתנו לה את האפשרות לעשות את זה, וברגע שהיא פתחה לשם של, היא יכולה להריץ איזה פקודות שאתם רוצים. זאת אומרת שאת כל הלוגיקה שלי, כן, לפני שאני הולך וכותב את הכל באופן עצמי, אני יכול להכניס לאיזושהי מערכת שתנהל בשבילי את החוקים האלה. הניהול חוקים מתקיים בשתי אזורים, סביבה אחת זה הסביבה שמעבירה מידע לתוך המערכת, מידע שהוא רלוונטי ללקוח ולהתנהגות שלה, והדבר השני זה מידע שנכנס לתוך הסביבת ניהול הפנימית שלה. בסביבת ניהול הפנימית שלה יש גם איזושהי מערכת ניטור, המערכת של ניטור שכרגע קיימת זה האסינגה 2, האסינגה 2 היא איזשהו פורק מעניין שיודע לתת אחלה ניצוע. עכשיו זאת התשתית, אבל על התשתית הזו בעצם עכשיו נכנס השלב של כל מה שדיברת על הכל. עכשיו צריך לקחת את המידע הזה וליצוק לתוכו איזושהי משמעות. אז אם אתם לוקחים מבנה היררכי ואתם כותבים את זה באיזשהו XML, זה בסדר, זה קל, גם רוב הכלים יודעים להוציא לכם את התוצר הזה. רוב הסורקים והמערכות שישמשו בהם יודעים לעשות output ל-XML
ואתם תפרסרו אותם כשאתם רוצים. אבל כשאתם רוצים לדבר בשפת אדם ולהכניס מידע מעניין לתוך המערכת, אין הרבה סירות שעושות את זה. אחת הסירות היותר מעניינות שעושה את זה זה סטיקס טקסי ועוד כלי שנקרא סייבוקס, אלא כלים שבעצם מאפשרים לכתוב תהליכי או לתאר תהליכי התקפה במטרה לשווק את הידע הזה, להפיץ את הידע הזה בין ארגונים. זה כלי פתוח, ואז הרעיון הוא שאם ארגון אחד זיהה תהליך של התקפה, הוא יכול לכתוב אותו לתוך המודל הזה, ואת המידע הזה אפשר להפיץ, אם זה בתוך ארגון ואם זה מחוץ לארגון. אבל זה שפת אדם, זאת אומרת שאני יכול ליצור קשרים שהם יחסית רופפים ולהכניס אותם לתוך המערכת. את הדבר הזה צריך כמובן לתרגם, אי אפשר, המכונה לא יודעת להבין מה אנחנו רוצים, אם אנחנו מדברים בשפת אדם. אז מה שמתרגם את זה זה NLTK ו-Open NLP, שני כלים מאוד מעניינים שעושים Natural Language Processing, והם יודעים לבוא ולקרוא, כלומר צריך להסביר להם איך, כן, אבל הם יודעים לבוא ולקרוא את התוצר הזה שמתקבל מסטיקס או מטקסי, ולנתח ממנו, כן, להוציא ממנו את ההקשר של הדברים. זה קצת כמו לקרוא ספר, כן? זה לא כל כך כמו לקרוא קובץ היררכי, זה כמו לתת למחשב לקרוא איזשהו רומן ולהגיד לו, טוב, אז מי הגיבור ואת מי הוא רוצה להרוג עכשיו. על השכבה הזו יש לנו עוד שכבה, או בתוך השכבה הזו יש לנו עוד שכבה שגם מבוססת FrenchOS, שהיא מכילה את כל הקונטיינרים של הכלים השונים בין למחקר ובין לביצוע, ומה שקורה עם המידע עצמו זה שהוא נכנס לתוך מאגרי מידע. עכשיו המידע עצמו זז בין המערכות מבוסס לוגסטש, כלומר לוגסטש יודע לקבל כמעט מכל פורמט שרק אפשר לדמיין, ויודע לעשות גם איזשהו לוג אנריצ'מנט כזה, כן? עכשיו זה לא רק לוגים, כי זה אאוטפוטים של מערכות, אבל אפשר להתייחס אליהם בתור לוגים, ואפשר להגיד שהאאוטפוטים האלה שאנחנו מקבלים, אנחנו רוצים לתת להם איזושהי העשרה, וההעשרה הזו היא מאוד רלוונטית להתנהגות של המערכת שלנו, כלומר אנחנו בעצם מכניסים את המבנה שלנו בתוך ההעשרה הזו. אז לוגסטש מקבל את כל המידע הזה, והוא עושה פורוורדינג באופן עצמאי לתוך MongoDB. MongoDB נבחר בגלל שהייתי צריך את החופש להציג את הקשרים באופן שהוא די חופשי, ולא תמיד ניתן, או לא תמיד היה לי קל או אפשרי לייצג אותו בתוך איזשהו structured database. אבל זה לא מספיק, כי MongoDB, למרות שהוא מגניב והוא אחלה דאטאבייס, הוא לא נותן לי את היכולת לנהל קשרים ברמה נורא גבוהה. בדיוק בשביל זה יש עוד כלי שנקרא Neo4j. Neo4j זה Relational Database, כלומר המהות שלו היא להיות דאטאבייס שמדבר על יחסים. כל אובייקט באשר הוא שנכנס לתוך הדאטאבייס הזה, בדיפולט הוא חייב שיהיה לו איזשהו קשר לאובייקטים האחרים, לא לכל האובייקטים, אבל הוא חייב איזשהו קשר לאובייקט אחר. כלומר אובייקט סטנדלון, המשמעות שלו בדאטאבייס כזה היא אפס. ומה שמגניב בסיפור הזה זה שאפשר לקחת את כל הדאטה ולתת לו properties, meta data, אבל בנאו4ג'י אפשר לקחת גם את הקשר, גם את הריליישן עצמו, וגם עליו ליצוק מטה דאטה. וזה כבר קצת מתחיל להיראות כמו איך שאנחנו מנהלים את התהליכי המחשבה שלנו בראש. אז אני כבר ממשיך לגבי מה הסטטוס היום ומה השלב הבא של המערכת. איזה שהם שאלות? זה משהו שקשור למונח של Post-Relational Database? אני לא יודע לענות על זה. כלומר, אני מכיר את הכלי, לא יודע לענות על זה. אז ככה, אז המערכת היא עדיין בבנייה. הארכיטקטורה היא הרבה יותר מפורטת ממה שיש כאן, אבל עשינו ככה לצמצם את זה לתוך זמן. המערכת היא עדיין בבנייה, רוב המערכת כבר קיימת והמידע זורם בתוכה. כל אחד מהכלים הוא בעצם, הוא כלי שיש לו, כל אחד מהכלים שנקראו הוא כלי שיש לו המון ותק, אבל הם לא כולם ככה כבר חוברו אחד לשני. אז פה יש אתגר גדול, ואתגר עוד יותר גדול נמצא בלהכניס איזושהי בינה לתוך המערכת הזאת. עד כאן השיחה הייתה פחות או יותר סביב נושא של אוטומציה. עכשיו אוטומציה זה מאוד מעניין, אבל אוטומציה נעצרת באיזשהו מקום. כלומר, אחד הדברים, אולי הדבר הראשון שנתקלתי בו בקשיים, שדיברתי עם לקוחות, ואני אומר, תקשיבו, אם אני מציע לכם מערכת שעושה פנטסט אוטומטית, אני לא צריכים אותי פה יותר, אני לא צריכים את האנשים שלי, פשוט שימו את זה כאן, let it go, אפס התערבות. אז הדבר הראשון שאנשים אמרו לי זה, תשמע, מסוכן, אנחנו מפחדים, כן?
כלומר, בן אדם יכול להפעיל איזשהו שיקול דעת. ברגע שהעברנו את זה למכונה, שיקול דעת ממש נפגם. גם אם הצלחנו לייצר משהו, ממש נפגם. ואז המטרה הייתה לבוא ולהגיד, אז איך אנחנו מכניסים לתוך המערכת הזאת שכבה של בינה מלאכותית? כלומר, איזה אלגוריתם אנחנו יכולים ללמד את המערכת, כדי שהיא תנתח או תעבוד עם המידע, כדי שתחשוב קצת יותר כמו בן אדם. מילה, שני משפטים על בינה מלאכותית, למי שאולי פחות מתעסק בנושא. כשילד, לא יודע, אתם מכירים את המשחק הזה, כולם מכירים, יש לילדים את המשחק שיש כזה צורות, נכון? יש לוח עם חורים ויש צורות, אז עיגול הולך לעיגול, ריבוע לריבוע, נכון? ואחר כך יש שני ריבועים, אחד כחול, אחד צהוב, וצריך גם להסיק לגבי זה, כן? אז מה שקורה זה שברגע שילד רואה את הצורה של העיגול, לא קשורה ללוח, לפני עצמה, איזה שהנוירונים בראש נדלקים וקורה משהו, כלומר יש לו איזה כמה אזורים שכרגע עוברים לאון, הביטים עברו לאחד. וכשהוא יסתכל על הלוח הזה והוא יראה בו את החור העגול, פחות או יותר, לא בדיוק אותם, אבל פחות או יותר אותם ביטים ידלקו, או אזורים דומים, ואז הוא יעשה את ההקשר, וככה אנחנו עובדים בעצם. זאת אומרת, האסטרטגיה של המוח שלנו לזהות או ליצור הקשרים, לקחת דמיון, דמיון ולהגיד, אוקיי, זה יכול אולי לעבוד. על המשקל הזה בעצם נכנסה מערכת שנקראת נופיק. נופיק זה מערכת, זה פלטפורמה לבינה מלאכותית, היא גם מוססת קוד פתוח, המחקר סביב הרץ כבר 35 שנה, המערכת עצמה קיימת משהו כמו 10 שנים, יש לה איזה 3 או 4 אימפלמנטציות וכלים קיימים היום בשוק, זאת אומרת שהיא גם מערכת שהיא יצירה ועובדת, אבל מה שנורא מעניין בה זה שהיא יודעת לתת לנו את היכולת הזו שתיארתי עכשיו, כלומר, היא יודעת לתת לנו את יכולת הלמידה. אחת ההדגמות של המערכת הייתה שלקחו את המערכת לבוא ללימוד שיר, כן? עכשיו, לא לימדו אותם מעולם מה זה תו, מה זה רווח, מה זה קצב, איפה שיר מתחיל ומה המשמעות של ניגון. תוך 25 צפיות, כן, כן, המטרה היא לא לשמור את התווים ברקע. המטרה היא להבין שמדובר על איזושהי תבנית ולחזות את התבנית. איך יודעים איפה התבנית מתחילה בכלל, כן? זו גם שאלה. לנו זה קל, אבל למערכת כזאת זה נורא מורכב. תוך 25 צפיות המערכת נגנה את השיר באופן מושלם לחלוטין, אפס טעויות, שזה ממש מגניב, זה אומר שיכולת הלמידה היא נורא גבוהה אם מסתמכים על אסטרטגיה כזו. כמה זמן יש לי? 2.5 אוקיי. אז אם תרצו אני אעמיק אחר כך על הנושא של נופיק ואיך המודל של בינה מלאכותית נוטמע לתוך זה וגורם למערכת להיות אוטונומית ולא רק אוטומטית. עכשיו לא מספיק אבל זאת לא מערכת מושלמת, כי מערכת שיודעת לבצע התקפה זה מגניב. זה לא מצנות גודל אנחנו, זה ממש נחמד, אבל תחשבו רגע על צד הלקוח, הוא בא ואומר, אוקיי, בסדר, מצאתם עכשיו 1,000 חורים, מה אני אומר לעשות עם הדבר הזה? מה שאנחנו רוצים, מה שאני רוצה לעשות, לעתיד, אני חושב שזה אולי המאסט הכי גדול בכל הסיפור הזה, זה להכניס משהו שהוא כזה memory resident virtual patching, כדי שברגע שקרה משהו אתם יכולים להגיב במקום, אם אתם לא מסוגלים להגיב במקום, it's too late, כן? אנחנו, אם אנחנו לא עובדים היום ב-real time, נגמר הסיפור, אנחנו לא יכולים כזה טוב, חודשיים לא התקמת המערכת, לא נורא, בטח לא בסביבות קריטיות. המערכת קמה בתור רעיון לסטארט-אפ, הסטארט-אפ הזה התחיל תהליכים של גיוס, ומה שקרה בחודש האחרון זה שהמערכת שהתקבלה החלטה על ידי הבורד, שהמערכת הופכת להיות מערכת קוד פתוח, זאת אומרת כל הפלטפורמה הזאת הולכת לצאת להיות קוד פתוח לגמרי. מה סוג הרישיון בדיוק זה משהו שככה עוד מתגלגל ולא ברור, אבל המערכת הולכת לצאת לגמרי, כל כולה לצאת להיות קוד פתוח, ככה שאם מישהו בא לו להיות לשים יד בדבר הזה אתם כמובן יותר ממוזמנים. ויש מוסר השכל אחד שאני חושב שאני לוקח פחות מהמסע שלי סביב המערכת הזו, כי הוא מתעסק בהמון דברים שהם קצת מדהיגים, כן? כלומר, מעבר ליכולות, יש פה איזשהו מימד של לבנות משהו שהוא נורא אופנסיבי, הוא יכול להיות גם מאוד מסוכן. ועוד לא דיברתי בכלל על הנושא של מחקר חולשות שהמערכת אמורה לעשות. אז אני חושב שזה בעצם, ככה, אם יש על משהו אחד שכן כדאי להחזיק, זה שאנחנו בעצם צריכים להתייחס למערכת, אנחנו אין דבר שאנחנו לא משתמשים בו שוב איזושהי מידה של טכנולוגיה היום. אבל נדיר, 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 נדיר. ובמקום הזה אנחנו צריכים לקחת בחשבון דבר אחד, אנחנו צריכים להתנהג לטכנולוגיה קצת כמו שהיינו מתנהגים לעצמנו ולילדים שלנו, אנחנו צריכים לעשות אותה שתיראה טוב, אנחנו צריכים לעשות אותה שתהיה מאוד אפקטיבית, שתשתפר ושתהיה טובה. אז אני חושב שזה ככה אולי הטובה במובן של kind, כן? לא just good at what it does. אני חושב שזה אולי הדבר הכי חשוב שאני יוצאתי מתוך הסיפור הזה. זהו, יש לכם איזשהם שאלות? לא, שאלה אמיתית, אני יודע, שאלה אמיתית. בעבר יצא לי
גם לחקור הרבה מאוד, הרבה מאוד סוסטרים של, שכולנו מכירים, גם עשיתי על זה הרצאה. תם זמננו, אז מי שרוצה לצאת אפשר. אני יכול לסיים את השאלה? כן. יצא לי לחקור הרבה מאוד מתקפות שהן מתקפות אמיתיות שבוצעו על ידי אנשים מאוד מאוד טובים, וגם יצא לי לפתח, לנסות לפתח מערכת אוטומטית שעושה את מה שאתה מספר. משהו אחד לא הצלחתי אף פעם להבין, האם, וזה באמת מה שאתה מרגיש, האם יכול להיות מצב שבו אתה מפתח מערכת שמסוגלת להגיע לרמת הרמטיות מוחלטת, זאת אומרת, לא יהיה שום דבר שאני אפספס ברשת, ויהיו טקטים מאוד מאוד מורכבים שתדע לעשות שבן אדם טוב צריך לעשות. כן, אז ככה, קודם כל, המערכת תהיה אוטונומית, המשמעות של האוטונומית מעבר לאוטומטית זה שהיא אפס התערבות אדם, זאת המטרה, כן? ובגלל זה אני חושב שהדגש הכי גדול פה על שיקול, על המערכת, על הסביבה של הבינה המלאכותית, כי שם מופעל שיקול הדעת. אבל אני לא חושב ש... איכותית, אני לא חושב שאפשר לחסות את כל האפשרויות, כי תמיד יכול, אתה יודע, לשבת איזה מישהו בפקיסטן ולהגיד, חשבתי על משהו שהוא לא חשב עליו, וזה יכול לקרות. אני חושב שכמותית, אתה כן יכול לחסות, כלומר, כמות הניתוחים והמחקר שיכולה מערכת כזאת לבצע על בסיס יומי, היא שוות ערך לכמה עשרות, אם לא מאות אנשים שעובדים בעצמם. זאת אומרת שסטטיסטית אתה תוכל להגיע לאיזשהו פער שלחצות אותו הולך להיות נורא קשה. אני חושב שזה 100% הרמטי, אני לא חושב, אבל זה בהחלט יישב באזור ה-90% לכיוון הזה.